אז שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר על אחד הנושאים שאני הכי אוהבת, ונורא כיף שהצטרפתם, ואני ממש מחכה לשמוע איזה שאלות ותגובות יהיו גם אחרי. אז אני שני, אני מובילה את תחום העיצוב וה-UX בסטארט-אפ רפואי שקוראים לו Hello Heart, ומה שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לאנשים לעזור, לשפר את בריאות הלב שלהם. זה כבר הסטארט-אפ רפואי השלישי שאני עובדת בו, וזה אחד הדברים שכזה הכי קרובים לליבי, וזה כיף להמשיך לעשות את זה. אז על מה נדבר היום? נדבר על מה זה user journey mapping. אני מניחה שרובכם, אם לא כולכם, כבר שמעתם את הביטוי הזה, אולי קצת התנסיתם, אז אנחנו נעבור על החלק הזה בקצרה. בעיקר הזמן שלנו יהיה מופנה לממש טיפים והדרכים והתהליך לעשות user journey mapping בעצמכם. וזאת המטרה שלי, שאתם כבר מחר תוכלו ללכת חזרה ל-day to day שלכם ולהתחיל ליצור user journey. אז בואו נתחיל רגע באיזה שעת סיפור. לפני כמה שנים עבדתי בסטארט-אפ רפואי אחר, והיה לנו ממש בעיה בכל מה שהיה קשור ללוגין ולרג'יסטרציה למערכת. היה שם הרבה תקלות, יוזרים לא הצליחו להשתמש בזה, קיבלנו המון המון ספורט טיקטס בצורה שהיא ממש לא פרופורציונלית לשאר המערכת, והחלטנו לטפל בזה. אז אני פרודקט דיזיינר, יחד עם ה-PM, עושים את הדברים הכי מיידיים, סידרנו את ה-layout, ראינו שהכל רספונסיבי, שינינו את המיקרו-קופי, בדקנו שכל ההודעות שהגיעה במקום, סידרנו, הכל היה דנדש וחדש, אלינו לאוויר, ולא ראינו שינוי. אז הסתכלנו קצת ימינה ושמאלה, וקלטנו שהמסך לוגין הזה, המסך הרשמה, שהוא לכאורה קטן ופשוט, הוא בעצם חלק מפלואו יותר ארוך ומורכב. יש לו כמה מסכים ושלבים, וגם אימיילים שנשלחים לפני ואחרי, והבנו שגם אף אחד לא נגע בהם, תקופה די ארוכה. אז החלטנו לעבוד גם עליהם, ועיצבנו אותם מחדש, דאגנו שה-call to action ברורים, אפילו החלפנו את התשתית הטכנולוגית שממנה שלחנו את המיילינג, כדי לוודא שבאמת הכל עובד בצורה הכי חלקה שאפשר. הרגשנו, אמרנו, טוב, הנה, פיצחנו את זה, העלינו את זה לאוויר, ושוב, לא ראינו את השינוי שקיווינו לראות אותו, היה מספרים נורא קטנים, והמחט לא זזה. וזה היה נורא מתסכל, כי בעצם שיפרנו את כל מה שאפשר לשפר, שינינו את הכל, עבדנו מאוד מאוד קשה, וזה לא קרה. ואז בעצם הגיע, אני חושב שנדבר עליו היום, הסתכלנו על המסע השלם של המשתמשים והמשתמשות שלנו, וגילינו שהוא הרבה יותר מורכב, העולם האמיתי הרבה יותר מורכב, מרק המסכים והפלואו שבאחריותנו. ושבעצם המייל הזה שמזמין אותם למערכת, והוא בעצם זה שמתחיל את כל תהליך ההרשמה, נשלח אליהם כבר ממש בתחילת הדרך, ממש אחרי שסוגרים את העסקה עם הלקוח, ועושים אונבורדינג לכל הארגון, במקרה הזה בתי חולים. ובעצם שמדובר במדיקל דווייס, גם עבד המון המון זמן מהרגע שזה קרה, ועד הרגע שבאמת החבילה נשלחה, הם קיבלו את זה, הם הוציאו את זה מהחדר דואר בבית חולים, מי שאחראי על זה עשו טריינינג, זה נכנס לשימוש, ובעצם זאת הייתה, זה היה המקור של הבעיה, ובגלל זה התחילו כל החוסר הבנות, וברגע שהבנו את זה וזיהינו את זה, ותיקנו את הגורם לבעיה ולא רק את הסימפטום, הצלחנו באמת לפצח את זה, ואז ראינו את השינוי המשמעותי. מה היו הבעיות שלנו? למה בעצם לא הצלחנו לעשות את זה מההתחלה? הדבר הראשון, כמו שאמרתי, הגורם לבעיה התחיל בשלב הרבה יותר מוקדם, וזה הרבה פעמים קורה לנו, הרבה פעמים אנחנו מנסים לפתור בעיה נקודתית, אבל המקור לזה זה מידע שהיוזרים מגיעים אליו מלפני, מאיפה שהם הגיעו, כמו שאולי בעיה טכנולוגית או בעיה של פלו, כמו שקרה במקרה הזה, ואנחנו היינו קצת עיוורים לזה. ודבר שני, וכמו הרבה חברות, בכל חלק בפלו אחראי צוות אחר, זה יכול להיות ממש צוותים שונים, כמו במקרה הזה, זה יכול להיות גם צוותי מוצר אחרים, שמסתכלים על חלקים שונים של המערכת, ובעצם היה לנו בליינד ספוט. מה שקרה, customer success, עשו את העבודה שלהם בצורה מדהימה, הם היו הכי יעילים ותקתקנים, ברגע שהגיע ארגון חדש, עשו לו אונבורדינג, שפו הרשמה לכל היוזרים, הם באמת עשו את העבודה שלהם בצורה הכי טובה שאפשר, אנחנו עשינו את העבודה הכי טובה שאנחנו יכולים לעשות בצד של הפרודקט, אבל
זה עדיין לא עבד, בגלל שלא עשינו את ההסתכלות מה עוברים המשתמשים והמשתמשות שלנו. וזה הדבר הכי חשוב, אנחנו התעלמנו לא רק מהפלו ממש, אלא גם איך שהם תופסים את זה. במקרה הזה, הרג'יסטריישן קורה פנימית, הארגון B2B, וככה פתחנו, נסחפנו אחרי הטכנולוגיה, ומבחינת היוזרים, לא אכפת להם מי יוצא את ההרשמה מאחורי הקלעים. זה היה רגע אחד שבו זה הרגע הראשון שהם התחברו למערכת וזיהו אותם, מבחינתם זה registration וסיין אפ לכל דבר, לא משנה מה קורה מאחורי הקלעים. וגם התעלמנו מהרגשות שלהם, להבין את היום יום שלהם, את העומס העבודה הגדול שיש להם בבית חולים במקרה הזה, ואיפה אנחנו פוגשים אותם בתוך זה. עכשיו אני אעשה משהו שהוא קצת מטה, שבוע שעבר בפרדן קנט פרודקט איקס, אמרתי גגן שיתף ציטוט של ג'ף בזוס, אז אני אעשה שיתוף גם לו, ואז נעשה כזה ממש לופ, שבמקרה הזה ג'ף בזוס אומר, אף יוזר של אמזון לא ביקש ליצור את הפריים ממברשיפ פרוגרם. קצת מזכיר את הציטוט המפורסם של פורד, שאם היינו מבקשים מהאנשים לשמוע מה הם רוצים, היו אומרים קרקרות יותר מהירות ולא היו חושבים המכוניות. ועד כמה זה נחמד להראות ציטוטים של ג'ף בזוס, וחסכתי מכם את הציטוטים של סטיב ג'ובס. אנחנו שומעים מצד אחד לדבר הרבה עם היוזרים כל הזמן, וגם שמעתם את זה היום בכנס, מי שהיה בשלבים היותר מוקדמים, וזה נכון. ומצד שני באים ציטוטים כמו אלה ואומרים, רגע, אל תקשיבו להם. אז המפתח פה הוא להמשיך ולדבר וללמוד את היוזרים שלנו כל הזמן, אבל לא בשביל לשאול אותם מה הם רוצים, אבל בשביל באמת להבין את היום-יום שלהם, מה הצרכים, הרגשות והבעיות שאנחנו יכולים לפתור. עכשיו, יוזר ג'רני, אם בדרך צריך להם להתעכל בזה, זה בדרך כלל משהו כזה, זה פוסטר מאוד יפה, מפורט, צבעוני. אני התחלתי דרכי כמעצבת אינפוגרפיקה, אז הדברים האלה תמיד קונים אותי. אבל עכשיו אני אבקש מכם משהו אחר לגמרי, אני אבקש מכם לשכוח את הדבר הזה לגמרי. בסדר? אני רוצה שרגע, תשכחו שבכלל ראיתם פוסטרים כאלה יפים ומפורטים של יוזר ג'רני, כי אני חושבת שזה אחד החסמים הכי גדולים בכלל להתחיל, המורכבות הגדולה של הדבר הזה. והסוד ליוזר ג'רני טוב הוא לא כמה זה נראה יפה או לא בסוף, ואני אומרת את זה בתור מהצוות, אלא האם הוא עונה על העקרונות של יוזר ג'רני. שמה זה בעצם אומר? דבר ראשון, מפוקסים על היוזרים שלנו, על החוויה מהזווית ראייה שלהם, הסיפור שלהם ומהחיים האמיתיים שהם לא כל כך סטרילים כמו שאנחנו הרבה פעמים רוצים לדמיין לעצמנו, הם הרבה יותר מבולגנים ומסובכים, וברגע שנבין את זה ונראה איך אנחנו משתלבים בזה, נוכל לפצח את הדברים. ג'רני, אנחנו רואים הסיפור עם התחלה ואמצע וסוף, לא על פיצ'ר ולא על רודמאפ ושום דבר כזה, אלא להתחבר באמת לסיפור. אנחנו כבני אדם ממש מחוותים לחשוב בסיפורים ולהבין סיפורים, וזה כלי ממש טוב לא רק בשביל להבין את היוזרים שלנו, וגם לתקשר את זה עם שאר הארגון. ובסוף מפות, אז אמרתי לכם לשכוח את המפות המפורטות, אבל אנחנו כן מדברים על משהו ויזואלי. בני אדם משתמשים במפות משחר ההיסטוריה, ויש פה תיעוד של אחת המפות הראשונות, 500 לפני הספירה, ועד היום, ברגע שאנחנו שמים את כל הידע הארגוני שמסתובב לאנשים בראש במצגות, כל מיני מקומות שהם לא ממש מתועדים ובעיקר לא מחוברים, אנחנו מפספסים הרבה מאוד. כשנוכל לשים את זה ביחד, אנחנו נראה איך הדברים מתחברים ונוכל לעבוד ביחד כצוות. ואולי הדבר הכי חשוב, IMG בסוף, אני אחזיר אתכם לשיעורי האנגלית של התיכון, לפרזנט פרוגרסיב. כמו שאמרתי, עניין הוא לא המפה, אלא התהליך, ומה אנחנו עושים בדרך, וזה לא משהו שאנחנו עושים פעם אחת ושוכחים ממנו, אלא כלי עבודה שמשמש אותנו יותר ויותר. אז אפשר לעשות משהו כזה, שונה על ההגדרות, אפשר לעשות גם משהו יותר על זה, שזה דוגמה ל-user journey שעשינו, שהראיתי לכם בהתחלה. אפשר גם ללכת לכיוון של סטוריבורד, עכשיו עם כל ה-AI ג'נרייטור זה אפילו קל ונגיש במיוחד, לספר את הסיפור השלם של המשתמשים שלנו, משתמשים והמשתמשות באמצעות סטוריבורד, באמצעות איורים שמתארים את החיים שלהם, ואם מסתכלים פה על הסטוריבורד של Airbnb, במקרה הזה של האורחים, יש להם אחד מקביל גם למארחים, אנחנו רואים שהוא מתחיל בכלל מהחיים הרגילים, מהמחשבה לצאת לטיול, מהטיסה, ונגמר בזה שמשתפים את החברים מהמשפחה בחוויות. זאת אומרת, מסתכלים על המסע השלם של הטיול, ולא רק
על האינטראקציות הקטנות של להזמין מקום לישון וכדומה. וגם לפעמים אין לנו זמן ונרצה להתחיל בקטן, ואפשר לעשות גם משהו שהוא מאוד מאוד רזה, יוזר ג'רני כזה שהרבה יותר סכמטי, שהוא ממפה סנטימנט רגע של יוזרים לאורך זמן בתחנות השונות. הדבר הזה עדיין עונה לנו על כל הגדרות של יוזר ג'רני מפינג, ומהניסיון שלי הוא מאוד מאוד יעיל, במיוחד שרוצים לזוז מהר. זה תיעוד מסדנה שעשינו את זה, כמו שאתם רואים, זו תמונה שהייתה לצרכי תיעוד אחרי זה, וזה תהליך שהוא די קצר, וגילינו בו דברים מאוד מאוד מעניינים. וזה גם מאפשר לחבר הרבה אנשים לצוות שעובד על זה, ושיהיו חלק, וזה משהו שהוא מאוד נגיש ולא מאיים, ואתם יכולים כבר להתחיל איתו. אז אוקיי, אנחנו רוצים להתחיל לעשות יוזר ג'רני, אנחנו רוצים לפתור את הבעיות שלנו, איפה מתחילים? אז שנייה אחת לפני ששולפים את הפוסטיטים, צריך לקבל כמה החלטות. דבר ראשון, למה בכלל אנחנו עושים את זה? יש שתי סיבות עיקריות שאנחנו נלך לעשות יוזר ג'רני מפינג. הראשונה, בצד שמאל, להבין מה קורה היום. אולי משהו שחדש, אנחנו רוצים לגלות, אזור חדש שהמוצר שלנו עוד לא חלק ממנו, ואולי מה קורה היום ליוזרים שלנו, למוצר שלנו, להבין שנייה מה המצב, או האם אנחנו רוצים לתאר את הוויז'ן שלנו, את החזון שלנו לחוויה, איך אנחנו רואים את כל הדברים שאנחנו עובדים עליהם, מתחברים לסיפור אחד. עכשיו בתקופה של הרבה רודמפים ותוכניות השנה החדשה, ואני מאתגרת אתכם לחשוב לא רק על הפיצ'רים ועל הדברים שאנחנו רוצים להכריז עליהם ועל היכולות החדשות, אלא לחשוב ממש איך יראה היום יום של המשתמשים שם עם כל הדברים הנהדרים שאנחנו הולכים לבנות שנה הבאה. אז בעצם שתי הגישות השונות של ה-Current User Journey, שהוא ממש, כמו שאמרתי, כלי של Discovery, שמאגד לתוכו Research שעשינו, מתאר את המציאות היום, ואת ה-Future User Journey, לפעמים יקראו לו Service Blueprint, שמתאר את החזון שלנו. וחשוב מאוד להחליט מה עושים ולא להרבה ביניהם. הנה דוגמה לסטוריבורד של Spotify, שממש מתארים את החזון שלהם למשתמשים ולחוויה שלהם, ובסוף אני אצרף את הלינק שתוכלו למצוא גם את הדוגמה הזאת, אבל ממש מתארים פה את השמחה לגלות שיר ישן שלא שמענו הרבה זמן, וגם את החוסר התלהבות לשיר שלא אוהבים ואיך נפטרים ממנו, ואיזה כיף אחרי זה בג'ים שאני עם פלייליסט שעושה לי טוב ומניע אותי לעשות דברים. אז אמרנו איזה סוג, אנחנו רוצים להבין מה אנחנו רוצים לעשות, מה אנחנו רוצים למפות. כמו כל מפה, אנחנו יכולים לבחור את הזום שלנו. האם נרצה להתמקד במשהו קטן, בפיצ'ר, בחלק ספציפי של החוויה, ואז נהיה הרבה יותר דיטלס, או נלך לזום אאוט, למשהו שהוא יותר רחב, ואז באופן טבעי יהיה לנו קצת פחות מרחב לפרטים וכדומה. עכשיו דיברתי הרבה על דוגמאות מעולם המוצרי, נכון? לפיצ'רים, לשירותים שאנחנו רוצים להציע, אבל לגמרי אפשר להשתמש בזה גם פנימית. הנה דוגמה ל-user journey של ה-employees, מסטארט-אפ e-commerce jet שנקנה לפני כמה שנים על ידי וולמארט, וממש ממפים את החוויה של העובדים והעובדות עוד משלב האפליקיישן. וכמו שאתם רואים, הם לא רק ממפים את הנקודות שבהם המועמדים במקרה הזה נפגשים עם הארגון, אלא גם על החלקים שהם מחכים בין לבין, להבין מה הרגשות שקורים לאנשים בזמן שמחכים לתשובה, שמחכים לרעיון, וברגע שאפשר למצוא פתרונות נקודתיים למקרים האלה, אפשר ממש לפצח חוויות מדהימות. ואם במקרה אתם נשואים למישהי שממש אוהבת user journey mapping, אולי תאלצו גם לעשות מיפוי כשאתם עוברים דירה ולזהות את הצרכים והפיין פוינט שלכם בכל שלב בבית. אני חייב להודות שזה מאוד עזר לנו לתכנן את הדירה הבאה, מי שרוצה טיפים על זה מוזמן ממש לפנות אליי אחרי. ומתי אנחנו נחפש את ההזדמנויות שבהן יש זמן קצת ללכת אחורה, קצת להסתכל בזווית רחבה, discovery phase, פרויקט חדש, התחלה של שנה חדשה, כל אלה הם הזדמנויות ממש טובות לעשות את זה. וגם כמו שאמרתי,
אפשר פשוט להתחיל. במקרה האידיאלי, תביאו לכם את כל האנשים שרלוונטיים, מצוותים שונים, תיכנסו לחדר, יום שלם ותמפו. ואולי אין לכם את הזמן, את הריסורס, את השיתוף פעולה מהארגון, וזה גם בסדר. אפשר להתחיל לבד ולעבוד בצורה הסינכרונית, והלכת ולהיפגש אישית עם אנשים ולהתחיל למפות את זה. User Journey Mapping זה כלי מאוד מאוד חזק, ומהניסיון שלי ברגע שמתחילים למפות ומשתפים אנשים, הצלחנו תרמית פירמידה, באופן טבעי אנשים מתחברים לזה וכבר ירצו לקחת חלק. אז ברגע שהתחלנו, הגענו לרגע, ליום, יש לנו חצי שעה, שעה, יום, שבוע, מה שהצלחנו לפנות לנו את הלוז. ואם אתם כולכם נמצאים באותו חדר, אני ממש ממליצה להשתמש בפוסטיט ושרפיז ולעשות את זה פיזית. העיקרון שהקורונה הביאה אלינו את כל הכלים הדיגיטליים, זה ממש מדהים. לפני כמה שנים היה הרבה יותר קשה לגרום לאנשים לקחת חלק בדבר כזה ולהיחשף לכלים חדשים, והיום ממש אפשר, מהכלים הכי מתוחכמים ועד גוגל שיט הכי פשוט שהוא עובד גם. אז הגיע הבוקר, עומדים מול קיר ריק. איפה מתחילים? דבר ראשון, נחשוב על לפני, תוך כדי ואחרי, תמיד נדאג לקחת צעד לפני וצעד אחרי של מה שאנחנו רוצים למפות ולהבין את הקונטקסט השלם. אין טמפלט אחד ל-user journey. יש עקרונות, וזה הזמן שלכם רגע לבדוק מה נכון לכם. נרצה למפות מה המשתמשים והמשתמשות שלנו חושבים, עושים, מרגישים, איפה יש להם בעיות בדרך. וגם נרצה לחשוב מה רלוונטי לנו. האם זה משהו שקשור לזמן או מחיר? האם יש שחקנים נוספים שאנחנו רוצים לערב אותם? בסטארט-אפ רפואי הרבה פעמים יש מטופלת ורופאה, שאנחנו רוצים למפות את היחסים גם ביניהם. ואז זה הזמן פשוט להתחיל למפות את הכל אחד-אחד ולמלא כמה שאנחנו יכולים וכמה שאנחנו יודעים. והרבה פעמים נגלה שאנחנו לא יודעים, שיש לנו מקומות שאנחנו חסרים, חסר לנו דאטה, חסר לנו התרשמות מיוזרים, ואולי יש חלקים שאנחנו פשוט לא יודעים מה קורה שם. יש שם איזה חור שחור שאנחנו שולח אותנו חזרה לריסרצ' ולהמשיך לבדוק, וזה שלב שקצת מתסכל אנשים. אני רוצה להגיד לכם שאם הגעתם לפה, זה אומר שעשיתם עבודה טובה. זה אומר שאתם כנים עם עצמכם, ואתם מבינים מה יש לכם ומה אין לכם, וזה ממש בסדר להבין לאן הגעתם, ללכת לחקור עוד, לחזור ולהשלים, ואז להמשיך את העבודה. ורק אחרי שהבנתם מה יש לכם שוב במצב הזה של המיפוי המסע הנוכחי, זה הזמן להתחיל לעלות רעיונות ולחפש הזדמנויות, וכמו שאמרתי בהתחלה, לא רק לחפש איך אפשר לפתור כל נקודה ספציפית, אלא לקחת צעד אחד אחורה מהקיר האמיתי או הווירטואלי, ולראות איך נקודות שונות משפיעות אחת על השנייה, ואיך אנחנו יכולים לקחת משהו אחד ולשנות אותו, שישפיע אולי על משהו אחר בהמשך התהליך. ככה זה נראה בעולם האמיתי. הסיבה שאני לא בתמונה היא לא רק כי אני זאת שמצלמת אותה, אלא גם כי מאוד מאוד חשוב שהצוות כולו יהיה חלק מזה. ולא רק אתם, לתת לאנשים את הטושים ביד או את הפוסטיטים הווירטואליים ולתת להם לעבוד. אחד הדברים הכי חשובים, כמו שאמרתי, אנחנו מדברים על סיפור, אז תמיד נדאג לוודא שאנחנו לא משתמשים בשמות של פיצ'רים ושפה פנימית שלנו, שאנחנו כל הזמן נחזור לסיפור, למה המשתמשים והמשתמשות חווים ממש. זה גם חלק שהוא קצת יותר מאתגר, לפעמים לוקח כמה דקות בהתחלה להתכוונן על זה, לא להתייאש, לעבור את זה, ואחרי זה אני ממש מבטיחה לכם ששאר המיפוי רץ הרבה יותר חלק. אז אם אתם כן עושים סדנה פיזית, מה שאני עושה בתחילת כל סדנה, אני ממש מרימה את הפח שיש בחדר, ואני מנופפת בו, ואני מראה אותו לכולם, ואני מזמינה אנשים לזרוק פוסטיץ לפח. לשחרר את האווירה, זה בסדר לכתוב, זה בסדר לטעות, זה בסדר לשנות, והרבה פעמים ניגשים קצת ביראת כבוד, וממש אין צורך, אנחנו רוצים כמה שיותר לעבוד ולשנות ולערוך ולהוציא מהראש שלנו כל הידע שיש לנו בראש. אז אנחנו הרבה אנשים בחדר, מצוותים שונים, שמדברים על דברים חדשים בנקודת זמן קריטית, נכון? ככה הגענו למפות את ה-user journey. בהגדרה יצוצו הרבה נושאים אחרים שהם לא קשורים למיפוי
המסע הלקוח הרלוונטי שאנחנו עובדים עליו. טריק ממש נחמד שלמדתי בדיזיינית, גיימת דיזיינית לונדון, הוא האלמו, enough let's move on, ממש מפזרים את השלטים האלה ומרימים אותם כל פעם שמישהו מדבר על משהו שהוא קצת לא רלוונטי. ליאור שיפמן, המצב המאמן שעבד איתי בצוות, גם קנה לנו אלמוים קטנים, פה אתם רואים אותי מותשת אחרי יום הארוך של וורקשופ, ואז כולם חלק בעצם מהדבר הזה, מלדאוג שאנחנו נשארים מפוקסים. את כל הרעיונות שעולים בדרך שהם טובים, אבל הם באמת לא רלוונטיים לכרגע, אתם מוזמנים לשים בצד, באזור יהודי שאחרי זה תחזרו עליו, כי כמו שאמרתי, השיחות הן הרבה פעמים מאוד מאוד טובות, ועולים הרעיונות מאוד מאוד מקוריים וענייניים, אבל הם לא רלוונטיים לנו כרגע, אבל אל תשכחו אותם. אז סיימתם את את המיפוי, בשעה טובה, כל הכבוד, זה רגע שהוא מאוד מספק. שני דברים מאוד חשובים שכדאי לזכור לאחרי. דבר ראשון, לתעד, אם עשיתם את זה פיזית, להעביר את זה לאיזשהו פורמט דיגיטלי, למירו יש אפליקציה נהדרת שממש, אם כתבתם את הפוסט באנגלית, יוכל לסרוק ולהעביר אותם ישר אל הבורד, זה ממש עובד כמו קסם, כולל צבע של הפוסטים והסידור שלהם. וגם, אני מזמין אתכם להדפיס ולתלות אותם ברחבי המשרד בשביל לשתף עם שאר האנשים שעובדים על זה. זה אחד הדברים הכי חזקים, כולם רוצים להבין ולהיות חלק מהדבר הנפלא הזה שאנחנו עושים כל יום בעבודה שלנו, וזה יוצרים חוויות חדשות לאנשים, כמו שאתם רואים, בתור מהצוות שעובדת בעיקר בדיגיטל, אני מאוד מאוד אוהבת פרינט, וזה מאוד מאוד חזק. אם תזכרו בדוגמה של הסטורי בורד של Airbnb שהראיתי לכם בהתחלה, הם גם הדפיסו ושמו את זה ממש כל קוביה כזאת במסגרת אחרת ותלו בכניסה למשרד, ואז לא משנה מי, מאיזה צוות, יכלו לעבור, להבין, להתחבר וגם להעלות רעיונות, כי האינוביישן והרעיונות האמיתיים הם לא רק אצלנו, הם כל מי שמחובר למוצר ולחברה. עכשיו אני מקווה שצלחתי להדליק אתכם קצת, וכמו שאתם מבינים אני יכולה להמשיך לדבר על יוזר ג'רני עוד שעות, אז הכנתי ספרייה userjourney.design עם הרבה מאמרים, טמפלטים, כלים שאתם יכולים להמשיך לקרוא ולהרחיב, וזהו, יאללה, לכו תמפו דברים, ואני ממש מחכה לשמוע מה התוצאות. תודה רבה. שני, תודה רבה, זה היה ממש ממש מעניין. האמת שלפעמים אני מסתכלת על הפודקאסט כמוצר, וזה הרבה דברים שנגעת פה, כאילו מאוד דקרו לי הרבה נקודות, אז זה ממש ממש מעניין. אני רוצה לשאול כמה שאלות שככה נשאלו פה בקהל. אני כן אגיד שאני גם רואה שכל מיני אנשים שואלים על ההקלטות, אז ההקלטה תעלה אחר כך גם לערוץ יוטיוב שלנו וגם לאתר. הדרך הכי טובה לדעת שהיא עולה היא לעשות סאבסקרייב ליוטיוב ואז תקבלו נוטיפיקציה. אם לא בא לכם, אז בימים הקרובים תבדקו. שואלים אם את יכולה לחזור שקופית אחורה לאזור שכן בשביל הקישור. אז ככה, אז שאלה הראשונה שאני רואה שכזה ממש היה להדיון, זה איך מיישמים את העקרונות האלה בעולמות ה-B2B, שבעצם לא תמיד יש לנו אינטראקציה ישירה עם משתמשים. שאלה מעולה. אז בעצם דבר ראשון, צריך לנסות ולראות איך כן אפשר שיהיה איזושהי אינטראקציה עם משתמשים. אם אין לנו גישה ישירה למשתמשים שלנו מכל מיני סיבות, אפשר לעשות כל מיני מעקפים וללכת לאנשים שהם מקבילים או פרסונות או יוזרים מקבילים כדי כן בסוף לדבר וללמוד. אבל דווקא פה אני חושבת שהיוזר ג'רני הוא מאוד מאוד שימושי, כי אפשר ללכת איתו ויחד עם אנשים שכן מדברים עם היוזרים וכן מדברים עם הלקוחות, עם הסלס, עם ה-customer success, לדבר איתם ולבנות את זה מהחוויה שלהם בשלב הראשון. ובכלל אני חייבת לדעות שזה השלב הראשון שאני תמיד עושה ביוזר ג'רני שאני יוצאת בתוך החברה, זה רגע להבין מה יש בתוך הארגון, כי אנחנו הרבה פעמים מגלים שיש הרבה יותר ידע ממה שחשבנו, כי הוא לא מחובר. אז הייתי מציעה דבר ראשון ללכת ולאסוף את זה מכן מי שנמצא בקשר. הספורט הם תמיד ה-best friends לדבר הזה, הם תמיד on board, לא משנה איפה עבדתי, ואחרי זה כן לראות איך אפשר בצורה יותר יצירתית להגיע ליוזרים. מעולה, אני עוברת לשאלה הבאה.
מה אם אין לנו סדר כרונולוגי אחד לחלקים שונים בג'רני? אז נגיד לדוגמה, פעם אחת אפשר להתחיל מהדוקומנטציה ואז להתחיל להשתמש במוצר, או במקרים שונים זה הפוך, כאילו, אז מה עושים? מיפוי לכל פאנל? אז פה צריך להחליט קצת באמת את העניין של גם התיעדוף וגם הסקייל. הרבה פעמים אם יש לנו באמת חלק אחד שהוא יכול להיות מאוד שונה שמוביל לאותו מקום, אנחנו נעשה כמה וריאציות של הג'רני, שנעשה ג'רנים שונים לפרסונות שונות, שיש להם מאפיינים מאוד שונים בהתנהלות, ואפשר לפצל את זה באמת לכמה ג'רניז קטנים, או לג'רני שיש לו פיצול וכזה וחזרה. אני כן רוצה להגיד ששווה גם פה לא לקפוץ מעל הפופיק, להתחיל, אני חושבת שכזה מקסימום חמישה ג'רניז שונים, זה כאילו ממש כבר הרבה. הייתי מתחילה בקטן, ולזכור שהג'רני בא לשרת אותנו. זאת אומרת, זה ממש בסדר למפות כמה ג'רניז מרכזיים, ואחרי זה בעבודה שותפת אנחנו ניכנס ממש לכל מיני end use cases, אבל זה בסדר אם זה לא יהיה 100%, העיקר שהוא נבין את הסיפור הכללי, ואז אם אחרי זה רוצים לעשות עוד, או רוצים לפרט יותר, או להיכנס בזומין לאזור מסוים, אז אפשר, כמו שאמרתי, זה כלי מתגלגל, שאפשר לגמרי להמשיך לעבוד, לעבוד אותו ולעבוד איתו הלאה. תודה רבה לכל מי שבא ובאה.